מעשה נפלא במערם גלנטי. הוא שמע, כשהוא היה בדמשק, שיש איזה שייח ערבי אחד שהוא בקיא בשבע חוכמות, חוכמת אסטרונומיה והחשבון והמידות, מה שנקרא הנדסה והכוכבים וכו'. שמע עליו שהוא בקיא ואמר, מעניין, אנחנו יודעים שכשאנחנו מברכים על חכם מחכמי אומות העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם, אנחנו לא מברכים את זה על חוכמת הקוראן שהוא יודע, או איזה חוכמת הברית המאפנה שלהם, אלא מברכים את זה אם הוא בקיא בחוכמות של העולם, שבע החוכמות, מה שהזכרנו על החכם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, חכם בתורה, אנחנו מברכים שחלק מחוכמתו ליראה, כי חוכמת התורה היא העיקר. חצבה עמודי השבעה, זה כל מיני חוכמות, אבל חוכמת התורה היא העיקר. והוא שמע רבי משה גלנטי שיש בסוריה, בדמשק, תודה רבה, איזה חכם אחד, שייח ערבי, שאומרים שהוא חכם גדול, אומר, מעניין להכיר אותו, לדעת, לא רק שהוא חכם, היה ידוע שאותו שייח ערבי היה כל כך גדול שהיו באים להתברך אצלו אומות העולם ולפעמים גם מעם ישראל, והיה לו סגולה מעניינת מאוד, היו באים להתברך אצלו והוא היה יודע לומר להם מי יחיה ומי ימות, להבדיל אלף אלפי הבדלות בין הטמא לבין הטהור, מה שכתוב רבי חנינה בן דוסה, שהוא היה יודע שאם תפילתו מקובלת אז היה יודע שיחיה, ואם חס ושלום תפילתו מטורפת. אבל לבוא ולהגיד את זה על חכם מחוכמות מחכמי אומות העולם, שייח ערבי שהוא בקיא בדבר כזה, אמר מהר"ן גלנטי, אני חייב להכיר אותו, את האדם הזה. הוא ביקש שיפגשו לו, יקבעו לו פגישה איתו, כי זה לא כמו חכמי היהודים, כמה שהוא חכם גדול ככה אין לו גאווה בכלל. חכמה היהודית היא תורה בגויים, היא מחנכת את האדם עד להגיע לכל המידות הטובות, אין לו גאווה בכלל. אותו אחד מחמת החוכמות שלו והפרסום שנהיה לו שהוא יודע לדעת מי יחיה ומי ימות, היה קשה מאוד מאוד להתקבל אליו. מי שהיה רוצה להיכנס היה צריך לאתר אותו בזהובים רבים, בכסף ובממון, ואחרי פרוטקציות הצליח להיכנס. אבל כשביקשו ממנו, קובינו את הכל, כשאמרו לו שמהר"ן גלנטי רוצה להיכנס אליו, להתקבל, לבוא לבקר אותו, שמח שמחה גדולה, שמע עליו שהוא בקיא בחוכמות, אמר, מעניין אותי מאוד שיבוא אליי, זכות בשבילי. והגיע אליו מהר"ן גלנטי, לאותו שייח ערבי, לאט לאט לחתור ולחקור מאיפה הוא יודע את הדבר הזה. חוכמות יש לו, אין בעיה, נברך עליו, אבל מאיפה הוא יודע מי יחיה ומי ימות, דברים שניתנו לגדולי ישראל. והוא מגיע אליו ומתחילים לשוחח בחוכמות, ככה כמו מתקרבים ללוויה, ככה התקרב אליו, מתחיל לדבר על החוכמות ומשתשעים בחוכמה אחת, חוכמה שנייה, ונפרד ממנו. הגוי הזה כל כך התלהב, התחנן לפניו, בוא ניפגש, אני נהנה ושמח לדבר איתך, אין לי אף אחד שאני יכול לדבר איתו בחוכמות. וככה המשיכו והמשיכו לדבר, עד שאמר לו אותו שייח ערבי, יש חוכמה אחת שאינני יודע בה מספיק, חוכמת האלוקות, חוכמה אלוקית, חוכמה השביעית, לא יודע אותה מספיק, האם אתה בקיא בה? אמר לו, ודאי, תלמד אותי, תעשה טובה. אמר לו, אני מוכן, אבל זה לא בא לי בחינם, אתה תשלם. אמר לו, אין לי שום בעיה, אני מוכן לשלם על זה כסף וזהב כמה שתבקש. הוא אומר, וכסף וזהב קונים אוכל, קונים כלים, בתים, לא קונים חוכמות. אתה רוצה לשלם, אני מוכר את חוכמה תמורת חוכמה. אתה תלמד אותי איך אתה יודע מי יחיה ומי ימות, ואני אלמד אותך את החוכמה השביעית. אותו שייח ערבי נפל על הברכיים בפני מהר"ן גלנטי, התחנן לפניו, אני מבקש ממך, תלמד אותי, אני לא יכול לגלות לך, זה החוכמה שקיבלתי מאבותיי ואבות אבותיי והשביעו אותי, שלא אספר. אומר, נכון, על דעת כן לא ישביעו אותך, שתוכל לקבל חוכמה כזאת גדולה, חוכמה אלוקית, אתה יכול לספר. זה תספר, לא יעונה לך כל רע. אם ידעו שבזכות זה תספר את זה, תדע את החוכמה האלוקית, את החוכמה השביעית, אתה ודאי תסכים לספר את החוכמה הזאת. הוא ממש נלחץ, אבל התאווה הגדולה שלו לדעת החוכמה לא נתנה לו מנוח. אמר למהר"ן גלנטי, אני מוכן ללמד אותך, אבל בתנאי אחד,
זה לא פשוט בכלל. אתה הולך ועושה תענית של יומיים הפסקה. כלומר, לא כמו שאנחנו אומרים מחר, תעשה יום אחד תענית ותעשה תיקון שעתיים, שלוש. יום, לילה ויום, כמו יום כיפור, במוצאי יום כיפור הזה אתה לא תוכל. עוד לילה ויום, ואז תבוא לפניי ואלמד אותך את החוכמה הזאת. מרם גלנטי הולך וחוזר אליו ביום השלישי, ליל השלישי, אומר לו, דע לך, שייך, מה חייס, מה לא יודע מה אמר לו, דע לך, שאני, לא רק שעשיתי תענית יומיים הפסקה, עדיין שרוי אני בתענית. בוא תגיד, תלמד אותי. הוא לוקח אותו בתוך הארמון שלו, שהיה לו בית מפואר מאוד, הם מגיעים לחצר ענקית ויפה, שם הצליח להמשיך מים מהנערות של דמשק לשם, לוקח אותו, אומר לו, עכשיו תטבול במים האלה, זה מים מהנהר, תטבול. תבלו שם, הכין לו בגדי לבן, אומר לו, עכשיו אתה מתקרב, אתה עושה מה שאני עושה. אומר לו, אני פותח את הדלתות, אנחנו משתחווים לפרוכת. מרם גלנטי פחד, איך אני אשתחווה? אני יודע מה יש לו שם, מאחור השם יש לו עבודה זרה, אני יודע שייך הזה לא עובד עבודה זרה, אבל אני מפחד מה הוא עושה שם. והוא באמת לא כיוון ממש את פניו לכיוון שם, וכיוון בדעתו, שיביתי השם לי תמיד, השתחוו לפני השם יתברך. והוא משתחווה, ואחרי זה הגוי הזה פותח את הפרוכת, והוא רואה שם נמצא בפנים, שיביתי השם יודקה ובקה לנגדי תמיד. והוא אומר לו, תדע לך את הסוד הזה, אף אחד בעולם לא יודע. אתה יודע שהיוד ועוד אי ועוד ועוד אי, זה שמו של מי שאמר והיה העולם. ואני מתפלל במקום הזה אחרי שאני עושה את ההכנות הגדולות האלה, ואם אני רואה את האותיות של היוד ועוד אי ועוד ועוד אי מהירות, אני יודע שהחולה יחיה. ואם חס ושלום זה חשוך, אני יודע שהחולה לא יחיה. וכל זה מחמת שאני מייקר ומכבד את השם הקדוש והנורא הזה, האותיות ועוד אי ועוד ועוד אי, אל תגלה את זה לאף אחד. אמר לו מהרם גלנטי, שוטה שבעולם, כל ילד יהודי יודע שהיוד והאותי ועוד ואותי זה שמו של מי שאמר והיה עולם. כל יום אנחנו מתכוונים בו השם בקריאתו ובכתיבתו, שזה הדנות בקריאתו ובכתיבתו יוד כה וו כה. ואותו מהרם גלנטי, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעל המגן, שהיום יום פטירתו, יצער ובכה איך שהגוי הזה מייקר את השם הקדוש והנורא היוד כה וו כה. ומחמת זה הוא זוכה לדברים כאלה של רבי חנינה בן דוסה. הוא אומר, והשם הקדוש הזה נגלה לנו כשהיינו קטנים, ואנחנו מתפללים ויש לנו את הזכות להגיד השם שפתי תפתח, ברוך אתה השם. והגוי הזה כל כך מתלהב ואנחנו רגילים, אמר כמה אנחנו צריכים לייקר את השם הקדוש והנורא. מפחיד מה שאנחנו יודעים קצת, כמה צריכים לייקר את הדברים האלה של הגניזה, שלא התגלגלו בראש חוצות, היוד כאביו כה. זה מהרם גלנטי. סבא שלו גם היה רבי משה גלנטי בזמן תקופת הארי. המעשה הזה, כפי שידוע לי, היה בנכד של מהרם גלנטי הקדמון, שהיה בתקופת הארי. זה היה אצל בעל המגן, שהיה רבו של הפרי חדש, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיום יפה לב משבט זה פטירתו, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל. בעזרת השם נזכה לייקר את השם הקדוש והנורא, בעזרת השם נזכה שתגלה מלכות השם יתברך עלינו במהרה, בקלות ובשמחה, וכל החולים יהיו בריאים וכולם ייצאו מאפלה לאורה. בעזרת השם נזכיר שוב מי שלא